גם אני רוצה להשיב לשאלה שנשאלתי, מה טוב בחיים האלה? מי שיתבונן סביבו יראה שהשאלה, אולי אחת השאלות או אולי השאלה החשובה ביותר שבן אדם צריך לשאול את עצמו, זה בעצם מה הדבר הטוב שיש בחיים האלה, או במילים אחרות, ממה בעצם אפשר ליהנות בחיים האלה. כי כל ההנאות של העולם, עם כל הכבוד להן, הם לא מממיה, מה שנקרא, הם לא מי יודע מה טובות. כי כל הנאה והנאה שיש לאדם, תמיד האדם חווה סוג של חסר שלמות, ולא משנה מה תהיה ההנאה, תמיד האדם ירגיש שעדיין חסר לו משהו בכל דבר ודבר. לדוגמה, עכשיו ניתן דוגמה, נגיד בן אדם נמצא במסעדה, ברגע שהוא כבר מתחיל להתרגל לנושא הזה של מסעדה, אז תוך כדי הארוחה הוא כבר שואל את עצמו איפה אוכלים במסעדה הבאה, או הוא נמצא במסיבה, הוא שואל את עצמו אוקיי, מה יהיה במסיבה הבאה. הוא עושה עכשיו איזה פרויקט, הוא כבר מתחיל לחשוב על הפרויקט הבא. הראינו שכל ההנאות של העולם הזה, או כל ההנאות של החיים, הן תמיד חסרות. תמיד יש באמת סוג של חיסרון, כי תמיד האדם מרגיש שחסר לו משהו. והשאלה הנשאלת היא, זה בעצם מה אפשר ליהנות כאן בחיים, ומה ההנאה האמיתית שיש כאן. והתשובה היא שיש בעולם שלנו סוג אחד ויחיד של הנאה, שזאת ההנאה של השלמות, ויש שתי דרכים שבהם ההנאה הזאת באה לידי ביטוי אצל האדם. ונסביר, הנאה של שלמות פירושו הנאה שהאדם חווה תחושה של שלמות. מה זאת אומרת תחושה של שלמות? תחושה של אחדות. אחדות פירושו הרמוניה. האדם לא חווה שחסר לו שום דבר, האדם חווה שהוא מלא. האדם חווה סוג של שביעות רצון, סוג של מילוי, סיפוק. והאדם חווה את זה בצורה כל כך חזקה, עד כדי כך שהוא לא מחפש באותו רגע להרגיש יותר טוב. מרוב שטוב לאדם, הרצון להרגיש יותר טוב נעלם, והפחד של האדם מלהרגיש פחות טוב גם כן נעלם. האדם חווה, האדם מרוצה מהמציאות בדיוק כפי שהמציאות מרוצה מעצמה. זאת אומרת, האדם חווה את המקסימום שלמות שאפשר לחוות, מקסימום מחלה רגשית. זאת בעצם הנאה האמיתית היחידה בעולם שאין לה שום חיסרון. דהיינו, יש הנאה שכאשר יש אותה לאדם, הוא לא חווה שום סוג של חסר, הוא לא חווה שחסר לו משהו. עכשיו, ההנאה הזאת באה לידי ביטוי בשתי דרכים, ותכף נסביר מה שתי הדרכים, אבל לפני שנסביר מה שתי הדרכים, נסביר איך להגיע לשתי הדרכים האלה. והדרך של האדם להגיע להנאה הזאת היא רק אחת ויחידה, על ידי שהאדם מבין שהמציאות היא מושלמת. מה זאת אומרת? זאת אומרת שלא משנה מה יעשה האדם, גם אם האדם, כמובן שברמה החיצונית לא משנה מה יעשה האדם, זאת אומרת, אם האדם יקנה או ירכוש או יהיה לו או ישנה את המציאות, זה ברור שזה לא יעזור לו, כי הוא תמיד הרגיש שחסר לו משהו. אבל גם ברמה הפנימית, אם האדם ינסה לשקר את עצמו ולהגיד כן, המציאות טובה, המציאות טובה, תחשוב חיובי, חשיבה חיובית, חצי הכוס המלאה, הכל לטובה, כל מיני משחקי מילים כאלה, הדבר הזה לא באמת יעבוד לאדם, ותמיד אדם ירגיש שחסר לו משהו. והדרך היחידה של האדם להגיע להנאה הזאת זה רק על ידי הבנה שהאדם באמת יבין שהמציאות מושלמת. ואיך האדם יכול להבין שהמציאות מושלמת? על ידי זה שהוא פשוט יחפש את האמת וישאל את עצמו מה האמת, האם הדבר שאני חושב שהוא רע, האם הוא באמת רע? ויותר מזה גם כן, האם הדבר שאני חושב שהוא טוב, האם הוא באמת טוב? זאת אומרת, האדם לא צריך לפחד, לא לפחד לא מהטוב ולא מהרע, פשוט לחפש מה האמת. מי שעשה את זה מספיק פעמים, בסוף הוא יחווה את השלמות. אבל מה שבעצם אני רוצה לדבר עליו עכשיו, זה על הנושא של שתי הדרכים שבהם באה ההנאה של השלמות לאדם. והסוג הראשון, יש פה שני סוגים ששניהם תמיד באים באינטראקציה אחד עם השני ואחד משלים את השני. והצורה הראשונה שבה הטוב בא לידי ביטוי הוא ברמה השכלית, והצורה השנייה שבה הטוב בא לידי ביטוי זה ברמה הרגשית, ברמה של השתיקה שהיא מעל השכל. ואני אסביר. יש במציאות שלנו שתי חוויות יפות שלשתיהן יש שורש אחד, והשורש של שתי החוויות האלה זה החיבור לאחדות עם המציאות. ואחת מהחוויות היא חוויה שכלית, ואחת מהחוויות היא לא חוויה שכלית. והחוויה הלא שכלית, החוויה הלא שכלית, החוויה שהיא רק רגשית לגמרי, שאין בה שום שכל
ושום, ותכף נסביר מה זה שכל, ואז נבין מה זה אין שכל, זה חוויה שבה האדם פשוט מחובר למציאות ברמה הרגשית, ברמת החלה. האדם מכיל בתוכו את המציאות, האדם מכיל את סך כל הרגשות, האדם מכיל את סך כל האירועים, האדם חווה סוג של השתוות, סוג של החלה רגשית, שההחלה הזאת היא לא קשורה לשום שכל. זאת אומרת, האדם באותו רגע הוא כאילו לא יודע אפילו שהוא עצמו קיים, הוא לא יודע שום דבר, אין לו שום הבנה, אין לו שום שכל, פשוט שתיקה מוחלטת, כמו אבן או כמו דומם לכל דבר ועניין, או כמו כלום מוחלט. ככה האדם מרגיש, האדם פשוט לא מרגיש שום דבר. מה זאת אומרת לא מרגיש? הוא לא מרגיש את עצמו, הוא לא מרגיש את הנפרדות, הוא פשוט חווה, הוא פשוט קיים בלי אפילו לדעת שהוא קיים, הוא פשוט נהנה בלי לדעת אפילו שהוא נהנה, ובשתיקה מוחלטת. זה סוג אחד של הנאה, שכאשר האדם חווה את זה, מבחינתו, איך שאומרים, אין לו מילים. מה שנקרא שתיקה מוחלטת, אין לו מילים ואין מה להוסיף, איך שאומרים, וכל מילה מיותרת. והחוויה הזאת היא כל כך חזקה, עד כדי כך שאם האדם יישאר בחוויה הזאת, אז הוא לא יוכל לעשות שום דבר. כי כדי שהאדם יוכל להתנהל בחיי היומיום, לשם כך הוא צריך שיהיה לו רצונות. כי אם אין לך שום רצון, אז ממילא אתה לא, אתה אין שום אינטראקציה בעולם. עכשיו, החוויה הזאת היא כל כך טובה, החוויה של השתיקה היא כל כך טובה, עד כדי כך שכאשר האדם חווה אותה, מתבטא לו כל הרצונות. לגמרי לגמרי, אין לאדם שום רצון כלל, האדם אפילו לא יודע שהוא עצמו קיים, אין לו שום רצון, הכל שווה אצלו באופן מוחלט. הרצון העצמי של האדם נעלם לגמרי. עכשיו, ואז מה שקורה, כדי שזה בעצם שיא האחדות, האדם בעצם מחובר לאחדות בטופ לבל, דיינו, הוא אפילו לא צריך לדעת שהוא מחובר לאחדות, פשוט מחובר לאחדות וזהו, הוא אפילו לא יודע שהוא עצמו מחובר לאחדות. אבל כדי שהעולם יהיה קיים, זאת אומרת, יש גם כן את החלק של הנפרדות, ושם בעצם האדם חוזר לתוך השכל שלו, לתוך המודעות, הוא פתאום מודע לזה שהוא קיים וכו' וכו', ואז ההנאות של האדם הן הנאות שכליות. מה זאת אומרת הנאות שכליות? פירושו של דבר שהאדם מגיע לרמה כזאת, שבה בכל תהליך ותהליך הוא חווה את האחדות ברמה השכלית. מה זאת אומרת ברמה השכלית? פירושו של דבר שכל התהליכים שבעולם הם ביטויים שונים והם תתי תהליכים שמבטאים את התהליך הכללי שבו שהוא בעצם מבטא את האינטראקציה של האחדות עם הנפרדות. זאת אומרת בעצם שהאדם בכל דבר ודבר שקורה בעולם, בכל דבר ודבר, בכל תהליך ותהליך, הוא מסתכל על השכל, דנו על הלוגיקה, על התבונה שיש מאחורי התהליך, ודרך זה הוא נזכר בעצם בכך שהכל טוב. והדבר הזה קורה כל פעם וכל פעם וכל פעם וכל פעם וכל פעם מחדש, ובאמצעות זה האדם מרגיש טוב. עכשיו, כמובן שכדי שמי שרוצה להבין את הדברים האלה, כמובן שהוא צריך בסופו של דבר להגיע לזה בכוחות עצמו, וכפי שאמרנו, הדרך להגיע לזה זה על ידי שהאדם פשוט מתבונן על המציאות עד הסוף, עד שבסוף הוא מבין את המציאות, ואז הוא רואה שהכל אחד, ואז הוא חווה את השלמות, ואז במילה אחר כך הוא חווה את אותו טוב של השלמות בשתי דרכים שהזכרנו אותם. אבל בקצרה נחדד ונאמר שיש את ההנאה השכלית ויש את ההנאה הלא שכלית, ושתיהן מתרחשות כל הזמן בו זמנית, ושתיהן בסופו של דבר מתאחדות לאותו שורש. השורש של ההנאה, כל ההנאות שבעולם נובעות מכך שאדם חווה אחדות עם המציאות. כאשר אדם לדוגמה מקבל איזה משהו והוא ממש נהנה ממנו, זה בגלל שבאותו רגע הרצון העצמי שלו נעלם. והרצון העצמי של האדם נעלם, כפי שאמרנו, בשתי פרספקטיבות. פרספקטיבה אחת זה בפרספקטיבה של השתיקה, שהרצון של האדם נעלם לגמרי. הפרספקטיבה השנייה זה הפרספקטיבה השכלית, שבה האדם פשוט כל הזמן חווה התחדשות וריגושים שכליים מכל דבר ודבר שהוא נתקל בו, מבין את השכל שיש בו, והוא רואה איך השכל הזה מחובר לשכל של המציאות ששם הכל טוב. ובעצם השאלה הייתה מה טוב במציאות, והתשובה היא שהמציאות תמיד טובה, או שהיא טובה ברמה השכלית או שהיא טובה ברמה הרגשית, אבל תמיד המציאות טובה. וכדי שהאדם יגיע למצב הזה, לשם כך כל מה שהוא צריך לעשות זה להיות אמיתי עם עצמו, ואם האדם מספיק יהיה אמיתי עם עצמו ומספיק ינסה להבין מה זה טוב, מה זה רע, מי החליט שזה טוב, מי החליט שזה רע וכו' וכו', בסופו של דבר האדם יגיע לנקודת ההשתברות ויראה שכל המציאות הכל אחד בה, ואז במילה הוא יחווה את השלמות הזאת, ואז הוא יחיה חיים טובים באמת. ושיהיה לכולם המשך יום טוב של חיים טובים באמת. תודה.